באופן כללי, חינוך באוגנדה זה דבר שעולה כסף, ולא מעט כסף בקבוצה מקומית ענייה, ורוב הילדים פה בסביבה בגלל זה לא הולכים לבית ספר, או לגן או לאיזושהי מסגרת חינוכית, והעתיד שלהם הוא די בטוח שהוא יהיה עוני ולעבוד במחצבה, והרבה ילדים בגיל מאוד צעיר. והגן הזה בעצם מנסה כן להעניק מקום לילדים האלה, למשפחות עניות שלא יכולים לאפשר את חינוך ראוי לילדים שלהם. Good. Very nice. Now here, we will do like this. Look. השנה נוצר מצב שהגיעו יותר ילדים ממה שיכולים. ועכשיו אנחנו מתחילים סינון שרק המשפחות העניות ביותר. היום יש לנו 34 ילדים עם שתי גננות. התחלנו לפני כמה חודשים קבוצת נשים. האימהות של הילדים הן נמצאות בקבוצה, הן מכינות שרשראות. אנחנו מנסים, נמכור את זה בארץ, ננסה עם באמצעות זה להשיג קצת מימון לגן. ובינתיים אנחנו מאוד נעזרים בתרומות. זה בעיקר מה שאנחנו חיים עליו.